אז אני אומר שלום לקובי רובין שלנו, הנהג התואם. אהלן קובי. מה נשמע? מה העניינים? מה נשמע? מה שלומך? טוב מאוד. בסדר גמור. אייך? כן. אני בסדר גמור, רציתי לספר על הכתבה שסוף סוף קצת חזרנו, שבוע שעבר לא עליתי לשידור, שבוע אני כן עולה לשידור, רציתי לספר על מקום מקסים שנמצא בראש העין, קוראים למקום הפלאפל של ניסן, הוא קיים כבר מעל ל-11 שנים, הוא נמצא בתוך המרכז המסחרי הישן של ראש העין, ברחוב משה זכריה 2, והוא עושה שם פלאפל בלי ירק. לפי ההחלטה שלו, הוא עושה את הפלאפל מחומוס, בצל, קצת שום והמון המון תבלינים, והמקום הוא כשר למאדרין, בדץ, יבול נוכרי. שאל אותי מה זה יבול נוכרי, אין לי מושג מה זה יבול נוכרי, אבל מי שיודע, יודע. בחור מקסים עם חיוך על הפנים שמאוד נהנה מלעשות את המלאכה שלו. מנה עולה 18 שקלים, ואם אתה מבקש ממנו חצילים, הוא שם חצילים בדיוק כמה שצריך, והוא לא דורש אפילו עוד שקל יותר מזה. אני הצעתי לו, תשמע, אני אוסיף עוד 2 שקלים, תוסיף לי חצילים, הוא אמר לא. ובאותו רגע הוא התחיל להכניס לי עוד ועוד כדורים מאוד מאוד טעימים. הכדורים כמובן בלי הירק, הם יוצאים צהובים מאוד, והפלאפל שלו הוא ללא גלוטן. כלומר, לכל האנשים שהם רגישים, רוצה ליאקים, אתם יכולים לסמוך עליו, תבואו עם הפיטה שלכם כמובן, ותוכלו לקחת מהכדורים, ואפשר לקנות גם תערובת אצלו. עכשיו, אם אתם תסתכלו בצילומים, יש שם צילומים, הוא תוכן כל יום את הפלאפל במקום. עכשיו, לתשומת לבך, יש פלאפליות שמביאות תערובת ממקורות זרים, לא פה. פה הוא מקפיד על הנועל שלו, כל בוקר הוא קם, לוקח את החומוס, מכין את החומוס, מוסיף את הבצל, מוסיף את כל התבלינים, מוסיף את כל מה שבא לו ומה שהוא יודע לעשות כבר מספיק שנים, ומכין פלאפל נהדר, מאוד טעים, עם אחלה תוספות. משה זכריה, במרכז המסחרי הישן של ראש העין, לכו, כנסו. זה מקום נסתר, הוא נמצא כאילו בחלק הלא נכון של המרכז המסחרי, אתה צריך להיכנס בטעות, וזה מה שקרה לי, אני פשוט בטעות נכנסתי לתוך סמטה קטנה במדרגות, ופתאום ראיתי בצד ימין פלאפליה קטנה, מישהו חלף לפניי עם הריח של הפלאפל, ואני פשוט הסתכלתי ימינה ולקחתי לי מנה. היה קצת קשה ללכת למונית יחד עם הפלאפל ככה, כי זה פשוט, איך אומרים, התנדנד לכל הכיוונים. יותר מממליץ, הפלאפל של ניסן, לכו תהנו בראש העין. יאללה, מעולה. פלאפל ניסן, ראש העין, גם מצליאקים. בא לי פלאפל עכשיו, גם אולי בגלל החורף, אני לא יודע, אולי הסתיו הזה, אפשר להאמין. גשם, אתה,